התחתנתי חצי שנה אחרי שהיא נפטרה. וחיכיתי חצי שנה עד לחתונה כדי שתעבור השנה. וחצי שנה אנחנו שומרים... נגיע. הכל. יואו. זה מטורף. האמת שזה דווקא טוב. זה נידה ארוכה. מה זה נידה? אבל עוד לא טעמנו, אז זה יותר קל. זה מהמם בעיניי. אני התאהבתי בו בתקופה הזאת. זה מדהים. בחופה שפעם ראשונה הוא לחץ ליד, ואז אנחנו בחדר איחוד. יואו, איזה טוב. באותו לילה? עושים, נכון? מתייחדים? כאילו... מבינה כמה זה מופרע? זה מופרע בעיניי. חולה עליי. לכל הקהל, סליחה, רגע, רק להתייחד. כאילו, זה, כאילו, הכל צנוע, הכל זה, אבל רגע, כולם יודעים עכשיו... לא, בחדר איחוד לא. בחדר איחוד נכנסים, פעם ראשונה מתחבקים, זהו. בחופה, נורא קידש אותי, לחצנו יד, הלכנו לחדר איחוד, בום, פיצוצים, משהו. ‫היה צריך להתקין ארובות השם. ‫רק מתחבקים? ‫אה, חשבתי כבר יוצאים עם תינוק. ‫אש ודמעות השם. ‫-לא, אופה. ‫קאט.